אנשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל. היום אני אעשה לכם סרטון שהוא במיוחד לכאלה שסיימו תיכון ועכשיו בעצם יש להם הפסקה כי אין יותר לימודים, זהו, 12 שנות לימוד הלכו ועכשיו אתם בחופש הגדול, זאת אומרת עד שתתגייסו. אז אני אתן לכם 7 רעיונות שאני חושבת שכדאי ואפילו די חשוב, רצוי, שתעשו לפני שאתם מתגייסים. כי חלק מהדברים פה עשיתי ואני פשוט מודה לאלוהים, וחלק מהדברים לא הספקתי לעשות ואני פשוט מתחרטת על זה, באמת שכן. הטיפ הראשון זה לטוס או לצאת לנופש קצר, ככה להשתחרר מהבית ספר, להשתחרר לפני שאתם עומדים להתגייס ואז לא להשתחרר בשנים הקרובות. פשוט לכו, תהנו, תשכחו מהכל, תשתחררו. וואי, זה כזה לא מתאים, כאילו צבא להשתחרר, מה הקשר? הטיפ השני זה לעבוד מלא. תעבדו כמה שאתם יכולים, כל יום, כמובן גם תשאירו זמן לעצמכם, אבל בצבא, ברגע שתהיו ותעבדו בצבא, אז המשכורת הצבאית היא ממש ממש קטנה, ובקושי לממן את עצמכם, אז עדיף שתקבלו משכורת טובה קודם באזרחות וככה תרוויחו כסף ותחסכו ותקנו מה שאתם רוצים לפני שאתם מגיעים לצבא. ואז ככה לא תגיעו לצבא בידיים ריקות, יהיה לכם איזה כמה סכום כסף שהיה לכם מהאזרחות. הטיפ השלישי זה או לעשות רישיון נהיגה או לפחות לעשות תיאוריה. בהמשך אתם תראו עד כמה זה חשוב בעצם לדעת לנהוג. אני לא עשיתי רישיון נהיגה, אני מתחרטת על זה כי עכשיו אני רוצה לנסוע לכל מיני מקומות ואני צריכה לעזר או באוטובוסים, או במוניות, או בחברים. פשוט זה יותר קל לנייד את עצמך עם רישיון ביד. כשאתם בצבא, אתם כל הזמן, לפחות אני רוצה לצאת מהבית, אז לדעת לנהוג זה בהחלט משהו שכדאי לכם לחשוב עליו. טיפ רביעי זה להשלים בגרויות לפני שאתם מתגייסים, אחרת יהיה לכם קשה. לי היה מועדי ב' בזמן שהתגייסתי, אז אני פספסתי כמה מועדי ב', אז פשוט נשארתי עם הציונים של המועדי א' שלי. אם יש לכם אפשרות לעשות מועדים חוזרים, להשלים את כל הבגרויות שלכם, לי יש בגרות מלאה, אבל עדיין תמיד כדאי לשפר, אז ממליצה לכם לעשות את זה לפני שיגמר הזמן. טיפ חמישי זה לא חייב, אני לא עשיתי את זה ואני גם לא מתחרטת, אני חושבת שאני אעשה את זה אחרי הצבא, זה בעצם לעשות פסיכומטרי, מי שרוצה לעשות את זה לקראת הצבא, לאיזשהו תפקיד מסוים, או פסיכומטרי, לא יודעת, אתם רוצים ללמוד לפני הצבא, אין לי מושג, כל אחד והבחירות שלו. טיפ שישי זה טיפ שאני אישית לא אעשה, אבל אולי יהיו כאלה מכן שכן ירצו, זה לעשות ניתוחים או לייזר או מה שאתם רוצים. הצבא יכול לעזור לכם אם אתם עושים ניתוח למשהו בריאותי או לא למשהו בריאותי, גם לגבי לייזר אני חושבת. זה יכול להתבטא בכל דבר, אם זה קשור לשיער, אם זה קשור לעיניים, אם זה קשור למשהו בגוף שלכם כדי שתהיו בריאים יותר, לא יודעת, פשוט תעשו את זה לפני צבא, יותר נוח, יותר זמן. בצבא פשוט אין לכם זמן ואתם כל הזמן בצבא, ולפחות ככה אני, וככה יותר קשה לי לעשות את מה שאני רוצה. והטיפ השביעי, שזה טיפ שאתם הולכים לעשות אותו לא משנה מה, כי בעצם הצבא די מבקש מכם לעשות את זה כדי שהמשכורת הצבאית שלכם תיכנס אליכם, זאת אומרת לבנק שלכם, תפתחו חשבון בנק אישי. זה חשוב שכל הכסף ייכנס כל הזמן, כסף. אבל כן, הבנתם. בעצם פתחו חשבון בנק שיהיה אישי שלכם, שתשתמשו בו. האור, כן, מפריע. ככה תוכלו גם לעשות כרטיס אשראי, מה שאני לא עשיתי, חבל. אבל כן, זה טוב, זה חיוני. טוב, אז אני מקווה שהסרטון הזה עזר לכם ושיהיה לכם יום נפלא. ביי!